שלום לכולם, אנחנו עכשיו ממשיכים את השאלה ממבחן בגרות שהיה לנו. ג', הראה כי הפונקציה יורדת בכל תחום שהיא מוגדרת בו. בואו נקרא שוב את השאלה, נתונה הפונקציה fx שווה ל-1 חלקי 3x פלוס a, a הוא פרמטר, הפונקציה אינה מוגדרת עבור x שווה למינוס 4, והיה לנו למצוא את הערך של a, אז מצאנו את הערך של a, a היה שווה ל-12, אז הפונקציה שלנו תהיה שווה ל-1 חלקי 3x פלוס 12, ומצא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה עם ציר y, אז מצאנו שהנקודה הייתה 0 ו-1 חלקי 12, והאם לגרף יש נקודת חיתוך עם ציר x? לא, אין נקודת חיתוך עם ציר x. הראינו את זה. וג', הראה כי הפונקציה יורדת, שימו לב, בכל תחום שהיא מוגדרת בו. אז בואו נראה. אנחנו יודעים שזאת הפונקציה, אנחנו נגזור את הפונקציה, זה שווה למינוס 3 חלקי 3x פלוס 12 בריבוע, ואנחנו נשווה את הנגזרת ל-0, אז מינוס 3 חלקי 3x פלוס 12 בריבוע שווה ל-0. אנחנו נכפיל את שני אגפי המשוואה ב-3x פלוס 12 בריבוע, ואנחנו נקבל שמינוס 3 שווה ל-0. אז אין פתרון ואין נקודת קיצון. נכון? אבל אני הכנתי לכם פה טבלה שאומרת ככה. מינוס 4 זה נקודת אי ההגדרה שלי. כן? אני יודעת, זאת הנגזרת. הנגזרת לא שווה לאפס. ואני רוצה להראות שהפונקציה יורדת בכל תחום. אז אני חילקתי לכם פה, כתבתי פה נקודת אי הגדרה, אתם רואים? כאן יש לתחום x קטן ממינוס 4 ו-x גדול ממינוס 4. ואני רוצה להציב בנגזרת את הנציגים שלי. אז מי קטן ממינוס 4 זה מינוס 5, מי גדול ממינוס 4 זה מינוס 2, אלה הנציגים שלי, ובהם אני אשתמש. אז הנגזרת של מינוס 5 שווה למינוס 3 חלקי, בואו נראה את הנגזרת, מינוס 3 חלקי, 3 כפול מינוס 5, פלוס 12, כל זה, בריבוע. אז הנגזרת של מינוס 5, המכנה יהיה חיובי, המונה יהיה שלילי, אז כל הנגזרת תהיה שלילית, היא קטנה מ-0. אז כאן אני יכולה לכתוב מינוס. בואו נראה, מינוס 2, ניקח את הנציג השני ונראה מה קורה. פה זה מינוס 3, חלקי 3 כפול מינוס 2, פלוס 12, בריבוע. שוב, המונה שלילי, המכנה חיובי, כל הנגזרת שלילית. אז אני יודעת שבנגזרת שלילית הפונקציה יורדת, בנגזרת שלילית שוב הפונקציה יורדת, וזאת נקודת אי ההגדרה שלנו. אז התשובה שלי תהיה, תשובה לג', תהיה ככה. הפונקציה יורדת בכל תחום שבו היא מוגדרת. היא מוגדרת x גדול ממינוס 4 ו-x קטן ממינוס 4. בתחום x קטן ממינוס 4 ובתחום x גדול ממינוס 4. ונעבור הלאה. השאלה ד'.
ד', מה שואלים אותי פה בד', לפניך שלושה גרפים, 1, 2 ו-3, איזה מבין הגרפים 1, 2 ו-3 הוא הגרף של הפונקציה הנתונה fx. אז טוב, אז מה אנחנו יודעים עליה? אז גרף 1, בואו נסתכל על גרף מספר 1, הגרף חותך את מינוס 4, ואמרנו שבתחום מינוס 4 הפונקציה לא מוגדרת, אז הוא לא מתאים. 1. 2. הגרף חותך את ציר y, אתם רואים כאן? נכון, יש לנו נקודת חיתוך עם ציר y בנקודה 0 ו-1 חלקי 12, אז זאת הנקודה, והוא לא מוגדר ב-x שווה למינוס 4, והפונקציה יורדת, היא יורדת כאן, הפונקציה, והיא יורדת גם כאן. הפונקציה, והיא לא חותכת את ציר x. אמרנו שהפונקציה לא חותכת את ציר x, הראינו שאין לזה פתרון, אז נראה לי שמספר 2 הוא המתאים ביותר. בואו נראה מה קורה ל-3. הגרף פה חותך את ציר x, ואנחנו אמרנו שהוא לא חותך את ציר x. זה לא נכון, וזהו. אז התשובה היא תשובה לדלת. דלת, הגרף מספר 2 הוא הגרף של הפונקציה הנתונה. ואמרנו את הנימוק, הוא גם חותך את ציר ה-y בנקודה 0, 1 חלקי 12, נכון? הוא גם יורד, והוא לא חותך את ציר ה-x. אז אלה הנימוקים, והוא גם לא נוגע בנקודה ש-x שווה למינוס 4. אז זהו. אז אנחנו סיימנו את השיעור. להתראות בשיעור.